אחד התנגש לתאונה עם מישהו אחר, אבל לא, צריכים הרבה שהם מכירים. איך התנגש לתאונה עם מישהו אחר שהוא כבר מכיר אותו מתאונה? אחד מאיר את השני בבוקר. מה בתלמיד? מאיר את השני בבוקר. שכנים, שכנים. שכנים. שכנים, שכנים, שכנים. בואו נלך על שכנים, צאר של שכנים. כפיים, איפה אתם? נתת להם. נשאר. מה אתה עושה חייל? מה, זה לא אתה. אוקיי. אה, נשמע מנשמע. מה קורה? שם אחר. מה נשמע? שמואל. שם אחר. שמואל. שם אחר. רובן. שם אחר. רובן. מה קורה? רובן. השכן הוותיק שלי מהקומה למעלה. כן. קומה אחרת. השכן הוותיק שלי שהקומה מתחת. קומה אחרת. השכן הוותיק שלי מאחד המדרגות. מה קורה, זרובבל, תגיד לי, מה איתך עדיין בצבא, עושה חיל וזה? עם כל החבר'ה שם? אני אמר, כן? ניסו אותי עכשיו למטכ"ל. וואו. עכשיו, מי אגוז וזה? יחידה אחרת. מי דבדבן וזה? יחידה אחרת. מי גולה וזה? גולה, מה זה סודי? לא, היחידה הזאת שסופים בבית, מסלפרים וזה. אה, וואלה, אני גם רציתי להתגייס לי פעם. אמרו לי שיש לי לוק של דולפין. לוק אחר. אמרו לי שיש לי לוק של גטן. לוק אחר. אמרו לי שיש לי לוק של תמנו. אף פעם לא הבנתי למה אתה מדהים. הוא מחשב. הוא מחשב? כן, לא יודע. אנחנו פה, ואיזה רציני פה בארץ ישראל. מאוד. ביותר. איזה אידיאליסטים אתם בצבא, מפחיד. תראה, אתה רואה, אפילו יש לי כנפיים. משהו אחר. אתה רואה, אפילו יש לי צ'ופ צ'ופ כזה. משהו אחר. אתה רואה, אפילו... לא, זה לא באמת, אני... יאללה, תאמין לי, אני יורד על כל הצבא הזה. כן, גואל. תאורה אחרת. זריקה אחרת. על כולם אני יורק, מוטקן, זרובבל. כן, גועל נפש זה. אני אמרתי לך, זרובבל, בוא איתנו לחבר'ה. אני עושה לך הכרה, מכניס אותך... דקה אחרת. בוא, זאת זרובבל, תחיל, זרובבל. היי, תזכיר לי מנשה, אני זורק אחרת. יאללה, רואים שהיית בצבא, אין, רואים עליך. זה פשוט אתה. ברור, בתור צלף. אחרי המשחקים היו להם במחשב שם. זה מגניב. אני גם תמיד רציתי להיכנס, אבל צריך שלם בשבילה. כן, זה 180 עד שמעלים אותך ואתה נוסע. מחיר אחר. 90 שקל. מחיר אחר. 0.9 אגורות. אין עליי שקל אני, אין לי גרוש על הנשמה. אתה מכיר אותנו, זרובבל, אנחנו עוברים מהיד לפה. אוכלים אחרת. אנחנו אוכלים מהיד לאוזן. אוכלים אחרת. אנחנו אוכלים דרך האוזן ליד, הוא בא ב... אוכלים אחרת. אנחנו אוכלים תוך כדי שאנחנו קופצים. ברור. זה גם קופצים אחרת. קופצים אחרת. שלושתם ביחד. מפה אתם רואים צבא וחשיב.